אני חושבת על כל כן, כמה כרכים, זה יהיה בכרך הראשון. עינת מייזלי שנתי, גתי, דוקטור, בבקשה. הצטרפתי לקהילה הפדלחושית כשהחיידק הפמיניסטי מקנן בי ומחכה לפרוץ. פה ושם הייתי עסוקה בלמחות רפות וקלות על הדרת נשים בקהילה, בעיקר בבית הכנסת, אבל לא רק. כשנחשפתי לקבוצה, נחשפתי לארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. גיליתי כמה רחוק אפשר להגיע בקשר שלי עם ריבונו של עולם. גיליתי שיש דרך חוקית ולגיטימית בעולם האורתודוקסי, ואני יכולה להפוך מסבילה לפעילה. גיליתי שהתפקיד שלי בעולם הדתי הוא לא רק על תקן הווייברס, אלא יכול להיות משמעותי יותר. ואז התחילו הצרות, אז נפתח התיאבון. אני חיה בקהילה דתית לאומית קטנה ושמרנית במרכז הארץ. יישוב סגור של אנשים מקסימים, אבל אפילו שינוי השעה שבה תתחיל התפילה בשבת בבוקר הוא בלתי אפשרי עבורם. אז השינויים שלמדתי ורציתי להביא לקהילה שלנו הפכו למלחמת חורמה, נגדי. קריאת מגילה לנשים על ידי נשים הייתה היתד הראשון שננעץ באדמת המושב. החגיגיות, ההתרגשות ותחושת השליחות הייתה מעולה בהרבה חשש מפני הגברים השמרנים שלא הצליחו להשלים עם השינוי הזה. גברים ונשים רבים אחרים התייצבו לצידי ומאחוריי והבטיחו את הצלחת הקריאה. אבל הפשקוויל שרב המושב פרסם לכבוד שבת שלאחר פורים המשיך את התסיסה נגד הפורעות הפמיניסטיות הללו. הנני לגלות את דעתי, דעת גדולי הרבנים והפוסקים שהאירוע של קריאת מגילה על ידי אישה אינו פסול בתכלית, ומסוג האירועים הגורמים פרצה חמורה בנהוג מקדמת דנא ואחריתה מי ישורנו. אירוע כזה ואירועים דומים מהסוג הזה מסוכנים ביותר בהיותם נותנים היתר לתורה חדשה, אשר מתנתקת מהדרך המסורה לנו מדור לדור, ורבים חללים הפילה בקרב ישראל וגומר. עם הזמן הפכתי לגונב את ספר התורה, בגלל אותו ספר תורה יחיד שאחד הגברים שתומכים בכניסת נשים למרחב הציבורי בבית הכנסת הועיל להעביר לעזרת נשים בהקפות. וגם תפילת הגשם על פי הנוסח של לאה שקדיאל, שנקרא על ידי הנשים בנוכחות נשים בלבד, הפך למקור לא אכזב להתלהמות נגד הפמיניסטיות האלה. המשכתי לקרוא בקבוצה, ראיתי מה עוד אפשר לעשות, לאן עוד אפשר להגיע. רציתי, קיוויתי, ציפיתי. ידעתי שאם אני לא אעשה ולא אחתור, זה יכול להיות שזה לא יקרה. כל אחד ואחד מההתקלויות האלה שהיו לי במושב על הרקע הפמיניסטי גרמו לי לאכזבה גדולה, לפחד גדול ולרפיון ידיים, אבל המפגש בסעד והמפגש בתל אביב, שהפך את הקהילה הווירטואלית לזמינה, נתנו לי דחיפה חדשה להמשיך בדרך. לאחרונה כבר לא בשביל הקהילה, בשבילי ובשביל הבנות שלי. פית אחרונה, אישי היקר, שבא מבית מאוד שמרן וחשב שנשים משנות לתורה הן חייזריות, למד לאט לאט את הנושא והפך לתומך נלהב. בפורים, כשהרוחות סוערות מסביב הוא הקדיש לי את התמיכה שלו ברבים. התחפשתי לאשתי, פמיניסטית, רדיקלית, רפורמית.